אהלן חברים, ברוכים השבים לערוץ. אם אתם חדשים פה, ברוכים הבאים. אלי בג'אווי כאן עם סרטון נוסף. היום אנחנו בדרך לתערוכה בכאן, אז בואו נתחיל. אוקיי חברים, אז יש הרבה אנשים על הכלי הזה, אז אתם תשמעו הרבה קולות רקע, חלק מצלמים, חלק מטיילים. אז אנחנו על 100 פיט סאן סיקר, הרי אני אורח שלהם סך הכל, אז אמרתי נתחיל איתם. אז איזה אורח גטיים, פה יש גראז', ראיתי כבר מה יש בפנים, יש שם טנדר, כלי שייט ריב כזה של ווילסון, זאת אומרת ג'ט. כל הפלטפורמה הזאת יכולה לרדת מן הסתם, יש לי שיעה מהממת. אזור הירקתיים, כמו שניתן לראות, יש פה לוח בקרה ששולט בתאורה, בסווים פלטפורם, בגנגווי. פשוט מהמם. אזור שיבה מהמם. מה יש לנו פה? לא יותר מדי. קיור. נתחיל מסטארבורד סייד, שזה הצד הימני. עוד לוח בקרה. מהמם. אוקיי, אז איך שזה נראה לטעמי, זה האזור של הצוות. יכול להיות שאני טועה אבל. בדרך כלל יש צד אחד לאורחים וצד אחד לצוות, בשביל שלא יתערבבו יותר מדי כשהם הולכים בדרך הצבא הזאת. הצוות, בטח זה בצד הזה, כי אז יש גישה עד החרטום. אגב, זה הכלי שאני הבאתי. Good morning, James. עלינו קומה. Thank you. נלך רגע אחורה, למה בן אדם שם מצלם. אזור מהמם. וואו. Fly bridge. יש לנו פה את הג'קוזי, חזרנו לירקתיים, שתי אסטות. הייתי בכלים גדולים חברים, יותר גדולים מהכלי הזה, אבל הלייאאוט, איך שהוא בנוי, פשוט מהמם. בר, תכף ניכנס לעמדת ההיגוי, אזור ישיבה. סלון כזה מדהים. נהיה שנייה אחרתו. עוד אזור ישיבה. וכמובן פינה בחרטום. פשוט יפה. עמדת היגוי, כן, עמדת היגוי נוספת, פשוט חובה בכלים גדולים יותר, אי אפשר פשוט לנהוג מהסנטר קונסול, מה שנקרא, או מהמיין קונסול. וואו, עכשיו זאת עמדת היגוי. בסדר, עוד איזה שנה בטח אני כבר אנהג את הכלים האלה עבורם, כמובן לקפטן, לנוח. אחלה, אזור.
אוקיי, מקרין. עוד איזה שוט על הקונסולה. מאמן. בואו נראה למטה. אוקיי. אנחנו עכשיו במיין דק. ככה נראה הסלון. מרשים מאוד. תראו את השחמט. כל הספרים המוזרים האלה שאני מוציא על יחטות. כאילו זה מעניין מישהו. אוקיי. בוא נמשיך. שלום שלום. אחלה פינה. מן הסתם זה נראה לי של ה... אני אומר מן הסתם, אבל אני חושב, מנחש שזה של האונר. זאת אומרת, לכל יאכטה תמיד יש כמה קבינות. יש את המאסטר, יש את ה-VIP, יש את האונר. האונר בדרך כלל מקבל את ה... מן הסתם, קבינה, את החדר. עם הנוף הכי שווה, עם המיקום הכי שווה. זה לא עניין של גודל. והפינה הזאת, של החרטום, ככה יודעים ומנחשים. ככה יודעים ומנחשים שזה של האונר. בסופו של דבר, כמו שראיתם מקודם, אין פה באמת גישה. זה השירותים, סלש מקלחת. יצא החוצה, אני אראה לכם למה התכוונתי. אז הנה, אז זו הפינה שלו, בחרטום. לכאורה רק לא יש גישה, כמובן. זה לא באמת עוצר אנשים להגיע לפה, כי צוות צריך לנהל פה את כל נושא של העוגן וקשירות, בסדר? אבל, אתם יכולים להבין שיש פה פרטיות. אוקיי, בואו נצא מפה. Make our way around. There's lots of people interested in a new boat like this. So let's drop down into the guest cabins. So nice little lobby area here. A few feature artworks. And then we can either turn back towards the stern of the boat. There is a lovely double cabin here. Yes. יש פה עוד מישהו שמצלם, אז הוא הלך שמאלה לכיוון הגטיים, אני הלכתי ימינה לכיוון החרטום. אז יש פה עוד קבינה זוגית. לילדים או לשני אורחים נפרדים. שירותים במקלחת. פה זה עם מיטה זוגית. ובואו נלך לכיוון הקטעים. עוד מיטה זוגית. אפשר להבין שזה נוף מהמם, לא לרגליים של הבחור, אבל כשהוגנים, הוגנים, כן? לא במרינה. הוגנים באיזה מפרץ. וחדר נוסף, סטארבורד סייד, צד ימין.
אוקיי, בואו נעלה למעלה. נחפש את האזור של הצוות. אוקיי, נראה שכולם מחפשים את הגישה לקוקה. אוקיי, הגענו למטבח. אז ככה נראה המטבח. מכשירים של מילה. מדיח. תנור. שתי אינדוקציות. עמדת קפה. מקררים. מקפיאים. ופה נרד קוקאבי. Excuse me, go ahead. ידית מהממת. בואו נראה איך מכניס. סליחה. איך מכניסים את הצוות בכלי הזה. אז קודם כל, מי כמוני יודע, כל הזדמנות שאפשר לשלוט בסירה ולראות מה קורה בסירה זה מעולה, אז זה האזור של הצוות. יש פה שליטה בכל מי שצריך, יש פה מערכת אינטרקום, שרדוטרים ו-VHF, מערכת קשר. גם לצוות מגיע מטבח קטן, מקרר, מיקרו, הרבה חטיפים, הרבה שוקולדים, הרבה נשנושים, גישה למנוע ומיטה שירותים, מקלחת עוד חדר, עוד קבינה. האמת מפתיע אותי במיטות. יפה מאוד. ובוא נראה מה יש פה. שירותים כנראה. ומכונת כביסה. מייבש כביסה. מאמין. האמת מפתיע. הקרומס הפתיע אותי כרגע. קרומס זה האזור שאתם רואים פה. אחלה טלוויזיה. בדיוק מה שאני אמרתי, מאוד מפתיע בשביל 100 פיט. וזהו, מהבחינה הזאת. לא אכנס לחדר מנוע, מיותר. וזה ה-100 פיט. ומפה נצא החוצה. ונראה סירה נוספת. סירה. יחד כמובן חברים. מפה עוד לא היינו. וכמובן כמה צעצועים. וסיימנו את הטיור. It's okay, thank you. Alright. מקווה שנהנתם חברים. זו סירה אחת, יכטה אחת. יש לנו בערך עוד, לא יודע, 3,000. נראה מה אני אספיק. שום סוללה ספייר שהבאתי לא תספיק לכל מה שיש פה. אז זהו לבינתיים.